שלוש הטעויות הכי נפוצות של ספרים. טעות מספר 1, ריכוז, פוקוס, להיות בפוקוס. גם אם עכשיו יש פה בלגן וטירוף ומלא אנשים באים והולכים וזה, אם לא מצאתם את הכמה שניות להיות מרוכזים בזמן תיאום הציפיות, לפעמים הלקוח יכול להגיד איזה מילה אחת קטנה ותשנה את כל התספורת הסופית ופספסתם אותה רק כי לא אתם מרוכזים, התספורת לא תצא טוב. לא משנה איזה בלגן יש בסביבים, סגרו לעצמכם, תיכנסו לזון, אתם עם הלקוח והמרה ותסגרו את הפינה בתספורת. טעות מספר 2, בחירת הטכניקה. בחירת הטכניקה היא סופר חשובה בתספורת, כי אם עכשיו הוא בא לכם עם מלא שיער בצדדים ורוצה 0 ותתחילו עם 0, תוך שנייה אין לו פה קונטרסט בין 0 לתוך השיער שלו. המדרגה הזאת תבלבל אותו והוא יגיד לעצמו בלב, אני לא מאמין שאמרתי את זה, מה אני אעשה עם זה? יתחיל להיות חרדתי על הכיסא שלכם, יישבר. אתם רואים את זה דרך המראה, מתחילים להזיע בכל מיני מקומות בגוף, ואז מתחילות מלא תיקונים וזה ושנייה, אתם אחרי התספורת הולכים להגיד בשירותים, אתם לא יודעים לצאת מזה. אז פרש, כי התחלתם בטכניקה לא נכונה, אל תעשו את השטויות האלה, יש מלא טכניקות. אם אתם רוצים סרטון של איך בוחרים את הטכניקה הנכונה, תגידו לי פה בתגובות, אני אסגור לכם. עוד מספר 3, שינה על העולם. להיכנס ברגל שמאל למספרה. הלך היום, תסגרו את העולם. זה האלף ב'. לא נכנסים למספרה עם רגל שמאל, אז להעביר לנו בעסק. זה כמו השלוק הראשון של הקפה, אבל עם מלח. צריך לשטוף את הפה, זה לא משהו שעובר ככה בקליל. לא משנה מה יש לכם בבית, לא משנה איזה פקק עמדתם. תשאירו הכל בחוץ, תיכנסו עם רגל ימין למספרה, תתחילו את העולם שלכם, תשאירו את כל הבלגן לאחרי שיצאמו לעבוד. תיכנסו לזון, תיכנסו לאווירה, תהיו בפוקוס. בקיצור, תפסיקו לעשות את